אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל, כמו שאתם רואים, הגעתי לאלף רשומים, מי היה מאמין? אני רוצה להודות לכולכם על האהבה והתמיכה הרבה לאורך כל הדרך, אם זה מההתחלה, מהאמצע, ואפילו אם הצטרפתם אליי רק עכשיו, באמת שזה לא מובן מאליו, תודה רבה על הכל. טוב, אני אפסיק להישמע כאילו זכיתי עכשיו באוסקר, אז לכבוד האירוע המשמח הזה החלטתי לעשות משהו קצת שונה, שתכירו אותי קצת יותר לעומק, סוג של לקחת סיכון ולשיר. אני שרה מאז ומתמיד, אבל תמיד כששואלים אותי מה אני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה, אז אני אומרת שחקנית. ואני לא מספרת שחוץ מזה, אני גם שרה, כותבת שירים ומלחינה אותם. השיר שאתם עומדים לשמוע הוא שיר מקורי שלי, שכתבתי כשהייתי בת 14, וכן, זה שיר עצוב. קצת מלחיץ אותי להעלות את הסרטון הזה, אבל באותה מידה אני גם מתרגשת ואני מקווה מאוד שתאהבו את מה שתשמעו. אז שתהיה לכם האזנה נעימה, כשהלכת סתם, מיכל מצוב. כשהלכת סתם, ראיתי את הגורל נופל ומתגלגל בשתי ידיי, ואולי זה לא היה כמו שהיה צריך להיות. כשהלכת סתם, החיוך והמבט, השירים, הריקודים כבר לא היו, כבר לא התקיימו. אז למה כשאמרת שתישאר, הלכת סתם לבד, בלי להיפרד, בלי לומר מילה? אז למה זה היה צריך לקרות, כשהיה נורא שקט באותו הזמן? כשהלכת סתם, לא יכולתי לעמוד בלחץ הנורא שהיה בלעדיך. בין ההפסקות חושבת עליך, מה הטעויות, מה עשיתי שזה צריך לקרות. אז למה כשאמרת שתישאר, הלכת סתם לבד, בלי להיפרד, בלי לומר מילה? אז למה זה היה צריך לקרות, כשהיה נורא שקט באותו הזמן? אז למה כשאמרת שתישאר, הלכת סתם לבד, בלי להיפרד, בלי לומר מילה? אז למה זה היה צריך לקרות, כשהיה נורא רועש באותו הזמן? כשהיה נורא שקט באותו הזמן.